שבר, תיקון, שבר, תיקון, שבר, תיקון, שבר, תיקון, שבר, תיקון, שבר, שבר, תיקון, שבר, תיקון, שבר, תיקון, שבר, תיקון. העבודה הזאת, מתי עשית אותה בעצם? ב-2008. ב-2008. זהו, אני זוכר שהייתי אצלך בסטודיו וראיתי את העבודה, מאוד אהבתי אותה עוד אז, ואז בעצם הסיפור היה שאספת כד ישן שבור וחיברת את השברים. כן, הכד הזה ישב אצלי בסטודיו בערך שנה, שנה וחצי. קיבלתי אותו משכנה שלי, שיש לה אוסף מאוד גדול של כדים, ולצערה הכד הזה נפל ונשבר. והיה כד קודם שנפל ונשבר והיא זרקה את השברים, והפעם אמרתי לה, אם קורה חלילה שישבר כד, אבל אם קורה, את השברים אני רוצה. וזהו, ואז לשבועיים אחרי זה קיבלתי טלפון. זאת אומרת, ידעת מראש מה אתה רוצה, או שהשברים והכד בעצם נתנו לך את האינספירציה, את הרעיון? ידעתי שאני רוצה לעשות עבודה עם כד. עוד לא ידעתי בדיוק מה. ולכן הוא גם ישב אחר כך שנה וחצי עד שהכל התחבר ביחד למרחב אחד. אבל המרחב הזה של כד ושל החלב ושל איזושהי ספירה של אובייקט שמשהו מתרחש בתוכו, זה דבר שמעניין אותי וחוזר בכמה מהעבודות שלי. אספת את השברים, חיברת, אבל הכד לא שלם. זה בעצם המוטיב המרכזי של העבודה, זה השבר, האיחוי, האיסוף והשבר שהוא קיים, זאת אומרת, הוא לא, כנראה שלא מתאחה אף פעם. שום דבר לא חוזר להיות כמו שהיה. כן, אמרת בעצם הרבה מהמחשבות שעולות לי, העיסוק אצלי, זאת אומרת, יש לי עיסוק, אני יכול להגיד כבר היסטורי ברמה מסוימת, במצבים נכותיים של האובייקט, בחוסר היכולת של האובייקט בעצם להגיע לאיזושהי שלמות. וזה מגיע בכל מיני אופנים וביטויים לאורך העשייה שלי. בשנים האחרונות העיסוק במקום של השבר, לא רק ברמת הנכות, אלא גם בפוטנציאל התיקון שלו. זה המרחב שמאוד מעניין אותי. של לא רק להבין שיש שבר, אלא להבין איפה הוא, למה הוא נמצא, וכיצד בעצם אני יכול ליצור תיקון. שבר. התיקון בעצם הוא השינוי. שבר. והדבר הזה מעניין אותי ברמה, כמובן, בכל הרמות, מהרמות האישיות שלי, של אנשים אחרים, ורמת החומר בכלל, ורמת ההשתנות החומר. זאת אומרת, אני יכול לומר שמכל החומרים שאני עוסק בהם, ואני עוסק בהרבה מאוד חומרים, ואני רואה הרבה מאוד חומרים בתהליכים של שינוי. החומר הכי מדהים ברמת השינוי שלו זה החומר האנושי. כמובן שיש מעבר לשבר ולכד, יש את הסאונד, הקול שבעצם הוא רפיטטיבי, כאילו הוא חוזר. הוא לא ממש מובן, אתה לא מבין אותו אתה לא ממש מזהה מה אומרים תיקון. כשידעתי שאני רוצה לעשות עבודה שעוסקת בנושא הזה שנקרא שבר ותיקון, אז יש לי איזושהי שיטה שאני עובד איתה בשביל לחשוב. והשיטה היא שאני הולך הליכה שהיא בלופ, בצורה של שמינייה כזו. ותוך כדי זה אני חושב. ההליכה הזו, אומרים, מחברת בין מוח ימין למוח שמאל. עכשיו, תוך כדי זה אני מתחיל להגיד את מה שמעניין אותי. ואני אומר את המילים שבר תיקון. שבר תיקון, שבר תיקון. ולאט לאט אני מבין תוך כדי אמירת המילים שקשה יהיה למצוא
אובייקט או צורה שתתמודד בצורה ויזואלית עם הכוח של המילים האלה. כי למילים שבר ותיקון יש כוח אדיר והיסטורי ועמוק בכל כך הרבה רובדים ששייכים לחיים שלנו באופן אישי, באופן כללי, כעם, כיהודי, כיוצר, ככל כך הרבה דברים, ולכן החלטתי להטמיע את המילים בתוך היצירה. אתה רואה בעבודה הזאת איזו אמירה פוליטית בעצם, וגם מכמה כיוונים, כאילו גם השבר תיקון וגם בעצם האלמנט עצמו, הכד הוא בעצם משהו שהוא, אני יודע, ארכיאולוגיה, בעצם חזרה למקורות וכו'. תראה, ארכיאולוגיה היא מצע בשבילי ליצירה הרבה מאוד פעמים. כשאני נמצא בתקופת הריק של היצירה שלי, אני הולך לארכיאולוגיה כנדבך. ואני חושב שאצלנו החיבור בין המקום הארכיאולוגי של עם ישראל בארצו, זה חיבור המאוד מאוד חזק שקיים במדינה, שאנחנו רואים. ואין ספק שבאמצע מטושטש החיבור להיסטוריה ולארכיאולוגיה הפלסטינאית שנמחקה פה. והמקום הזה והשברים האלו והסיפורים האלו והמקומות של ללכת ולזהות את השברים שחלקם נראים וחלקם מוסתרים ומוצפנים, ולזהות את השברים האלה ולאט לאט לאחד את הסיפור, כי גם כן סוג של תיקון שאתה עושה, שאתה לא רואה את השברים עצמם, אתה מתחיל להגיד, אוקיי, איך אני מרכיב את הסיפור ואיך אני מתחיל להבין אותו ובאיזה אופן אני מבין אותו. זה, אי אפשר להסתכל במרחב שאנחנו חיים בו, לראות אובייקט ולא לראות כמעט את ההשתקפויות הפוליטיות שלו. מצד שני, יש לך הדימוי הפנימי שהוא בעצם, הוא בתנועה, זה הזוג הרוקד, שהוא גם פנס קסם כזה, וגם בעצם זה זוג אירופאי. נכון. הדמויות הן לא מפה. תיקון. ואתה מחבר בין שני עולמות בעצם, בין מזרח-מערב אולי. זה הלבנטיניות. תרבויות. זה הלבנט, זה הקסם הלבנט הזה, של המקום הזה שאנחנו חיים בו. וכשאנחנו אומרים, נוסעים לגליל, ואנחנו רואים נוף יפה, ואנחנו אומרים, זה נראה כמו טוסקנה, אז אנחנו חיים כל הזמן את השבר הזה. אנחנו חיים את השבר הזה שאנחנו לא אומרים, יואו, תראה איזה יפה פה עכשיו, אלא אנחנו חיים את השבר הזה שאנחנו אומרים, תראה איזה יופי פה עכשיו היה יכול כאילו להיות, ולא להבין שכרגע פשוט יש יופי. והמקום הזה, והניסיון גם למשוך תרבותית את התרבות, או לעשות מהריק שלנו, לשאוב לתוך הריק הזה ולמלא אותו במרחב שכבר לא קיים, או שאנחנו מנסים ליצור אותו מחדש כאן, או במקום שוב לראות מה ישנו פה. ובטוח יש בתוך הכד הזה את החיבור הזה בין הלוקליות לחלום שהוא חמקמק גם כן, לכן הוא מטושטש ולכן הוא לא מהתקופה הזו, ויש את הפער הזה בדימוי. זה גם ולס רומנטי כזה, זה משהו, זה רומנטיקה, בעצם גם הכד, גם הוולס, גם הריקוד, בעצם חשיבה רומנטית כזאת על ההתרפקות על העבר. כן, ויש דבר נוסף שהוא של העין, זאת אומרת, כשאתה מול האובייקט הזה ואתה יכול לבחור האם להסתכל על הקליפה, זאת אומרת, אני יכול לעשות פוקוס בשלב הראשון עם העין על הקליפה ולא לזהות את הפנים, או לחדור פנימה ולראות את מה שקורה בפנים. וכאילו יש איזושהי בחירה בזה שאפשר לחדור דברים ולהבין את הפנים שלהם, או שאפשר להישאר בקליפתיות שלהם. דבר נוסף שכמובן גם יוצא בעבודה, זה הצבא שלו בחלל והאור שבוקע ממנו, כי באיזשהו מקום זה מקרין על החלל. החלל עובד מאוד טוב עם האובייקט שהוא מסתובב, ויוצר מין פנס קסם. ובעצם פנס הקסם הוא גם מהתוכן הפנימי, התנועה של הריקוד, אבל גם פנס קסם שהוא מקרין על התקרה, ובעצם כמו איזה אור קסום כזה שבוקע ממין. מההתחלה אני ידעתי שאני רוצה להציג את העבודה הזו בחדר וידאו.
החלל בבית האומנים משרת אותי כחלל וידאו בעצם. והוא נותן לי את האפשרות של להניח את האובייקט באופן יחידני במרכז, עם איזשהו באמת מרכוז משל עצמו בכל הסיפור שלו, וגם לשים בעצם בתוך השיח, את השיח כאילו על האובייקט האין מוקדם ואין מאוחר. זאת אומרת, זה סוג של עבודת וידאו פרימיטיבית מאוד, שיוצרת את הקסם שוב, נותנת את התנועתיות, אבל דרך החומר, אני חייב את החומר, אני לא יכול בלי החומר, כאילו אני לא יכול לראות את הוידאו רק האינסופים של האימג', או אני צריך להכניס את האימג' לתוך החלל, וזה מה שמאוד מעניין אותי בשילוב, כי וידאו מעניין אותי ודימוי מעניין אותי, אבל כאילו המקום להכניס אותו, איך אני מכניס אותו, איך אני משלב אותו בתוך היצירה שלי. זה הסיבוב הזה שהוא עושה, זה הפלטה הזאת, כאילו, יש לה כמה רבדים, אבל אני רואה בזה את הפלטת עבודת החמר הזאת, שמייצרת בעצם את הקהל, ואת הבלתי גמורה, מה שנקרא. זה כי בעצם ממשיך להסתובב, ובעצם יש לנו מוצר אולי מוגמר, אולי אמור להיות גמור, ובעצם הוא כאילו לא הפסיק את הפעולה שלו, וזה, לא יודע אם זה היה מה שחשבת כשעשית את זה, אז זה מאוד יפה, המחשבה הזו. אני חושב שקד זוכר את הסיבוב שלו, זוכר את התנועתיות שלו, זוכר את המגע שהוא נוצר בו, ובתוך הטקסט שאני נכתב לתערוכה הזו, אני מספר את הסיפור הזה על אותו מדען ארכיאולוג שרצה להמציא סוג של מכונה, מכשיר, שיוכל, כמו שהוא אמר כזה דבר, הוא אמר, יש דמיון בין איך שמייצרים תקליטי וינייל לאיך שמייצרים קדים. שניהם נעשים תוך כדי סיבוב ורטט. ומה שהוא אמר, אני בעצם רוצה ליצור מכונה שתוכל לנגן את הקדים העתיקים, ובעצם הקדים העתיקים משמרים בתוך השכבה שלהם צליל. אני חושב שהרעיון הזה שאפשר יהיה לשמוע משהו מתקופה אחרת הוא מאוד, הוא יפה, קסום ומרגש. כי חוץ מהזמן, בעצם כל הסיפור הוא אותו דבר. כמו שאמרתי לך כבר פעם, זה מזכיר לי בסופו של יום את מנורת הקסמים של אלאדין, כי יוצא פתאום קסם, הקסם הוא לא נראה, כאילו לא רואים כלום, רק ניצוצות אור על הקיר, ובאיזשהו מקום גם זה מתקשר לי עם הפנטזיה המזרחית, העולם הפנטסטי הזה, וגם עם החומר, עם אולי הערגה הזאת לדאוס אקס מאקינה, למשהו שיבוא ויצא מהכד ויפתור לנו את כל הבעיות. כן, כן. אני חושב שזה מרחב אנושי ביותר לחשוב באמת שמהמרחב שבו אני נמצא פוטנציאל טמון במרחב שממש קרוב אליי וצמוד אליי, ואותו אני הייתי רוצה לפתוח, ואני חושב שזה מה שאתה מתאר פה מאוד יפה בתוך מה שאמרת עכשיו. זה יפה, יאללה, אני הלכתי עוד פעם. תודה.